יכול להיות ילדים רשעים. כמו אצל אבות, כמו... איך יכול להיות? תשובה. יש כמה תשובות לשאלה הזאת. התשובה הראשית היא שלאדם יש בחירה חופשית. אף אחד לא יכול להחליט בשבילו אם הוא יהיה צדיק, אם הוא יהיה רשע. לא ריבונו של עולם מחליט, לא ההורים מחליטים, לא המורים מחליטים, אף אחד לא מחליט. זה ברור שהחברה משפיעה, שההורים משפיעים, משפיעים, אבל לא מחליטים. אדם הוא בן חורין. אומר הרמב״ם הלכות תשובה פרק. אם אדם רוצה, הוא יכול להיות צדיק כמו משה רבינו. הוא לא אמר חכם כמו משה רבינו או נביא. אלא צדיק. אם הוא רוצה, הוא יכול להיות רשע כמו ירבעם בן נבט. שום דבר לא כופה עליו. זה כוח עצום שיש בידי אדם. זה סיבה א'. סיבה ב', ההורים הם לא הגורם החינוכי היחיד. יש ארבע גורמי חינוך. הורים, בית ספר, נדבר בזמננו, תנועת נוער, רחוב. אני לא יודע אם עשיו הלך לתנועת נוער, אבל דברים מקבילים. רחוב הכוונה מכלול ההשפעות הבלתי מוגדרות. עיתון, רדיו, טלוויזיה, אינטרנט, ספרים, זה נקרא הרבה. עכשיו, ב-100-200 שנים האחרונות, השפעת הרחוב נעשית מאוד חזקה. פעם היה בבית, והוא לא פוגש אף אחד. עכשיו אדם חשוף להרבה מאוד השפעות. כשתהיה ילד קטן, שומרים אותו סגור בבית, אבל הוא גדל, הוא פוגש דברים אחרים. גם אם לא היה אינטרנט, פוגש בצבא, פוגש בעבודה, פוגש בבית הספר, פוגש בתנועת נוער. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכול נהיה. זה תשובה ב'. יש תשובה ג'. אפשר לקבל רמב"ן על ספר דברים. רמב"ן על ספר דברים. עכשיו מדובר על דבר עצוב. שורש פורה ראש ולענה. צמח לא טוב.
איך צומח צמח לא טוב? זה השאלה ששאלתי. מתפוז צומח תפוז, מתפוח תפוח. איך צומח צמח לא טוב? פורה ראש ולענה. עצוב מאוד, לא שהוא, לא יודע מה, שוכר ברכת המזון, אבל דברים חמורים, כי כתוב לא יובה השם, סולח לו, עושה דברים חמורים, כמו עשיו, או ישמעאל, או קין, אמנון, אבשלום ועוד ועוד. זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות, אומר הרמב"ן, שאדם טוב יוליד בן פריץ. פריץ הכוונה פורץ, פורץ את הגבולות וכו'. תודה רבה. איך זה יכול להיות? זה לא יכול להיות. כן, זה, תודה רבה, אבל זה, זה, אבל זה קורה. אז איך מסבירים את זה? אומר הרמב"ן שזה סוד. זה סוד. איזה פרשה זה? בין פורי ראש ולענה? מצאתי, ניצבים. אז מצאתי כבר את הפרשה. ועכשיו הרמב"ן. כן, יש בכם שורש פורי ראש ולענה. ראש הכוונה צמח רעיל, גם לענה, זה לא ראש כזה. איך יכול להיות דבר כזה? בן פריץ, והוא עונה, זה סוד. זה סוד. שאני לא רוצה להסביר לך. בין יש בכם שורש רע שיפרח ויסגה, ובימים ההם יוציא פרחים רעים ויצמח אורות, כי אב שורש ובין נצר משורש אב יפרה. השורש פורה ראש, השורש הוא רקוב, אז צומח משהו רקוב. לרמוז כי משורש מתוק לא יצא מר, וכל אשר לבבו שלם עם השם הנכבד ולא ירח כלל בעבודה זרה לא יוליד מודה בה. אם האבא הוא לא עובד עבודה זרה, הבן לא יעבוד עבודה זרה. ואל תקשה עליי בזה מן הכתוב ווליד בן פריץ. יחזקאל י"ח. איך הוא הוליד בן פריץ? כי אמת הדבר, ודאי, יחזקאל אומר, זה באמת הדבר, וסוד גדול לא אוכל לפרש פה. זה סוד, ואני לא יכול לפרש. כן. הרי אתה אומר כאילו שאם נגיד אב לא עובד עבודה זרה, בן שלו לא יאכל, הרי רוצחים נגיד, לא, כאילו זה לא מאב לילד.
אז אולי יש בו שורש כאילו כזה ש... למי יש בו שורש? באב יש שורש כאילו, הוא יש לו נטייה כזאת ואז הוא מוסר אותה ואז... זה מה שכתוב, זה מה שאומר הרמב"ן. הרמב"ן אומר, אני אקרא עוד פעם, משורש מתוק לא יצא מר. וכל אשר לבבו שלם עם השם הנכבד, ולא ירהר כלל בעבודה זרה, לא יוליד מולבה. גם קודם אומר, פן יש בכם שורש רע, שיפרח ויסגה, ובימים הבאים יוציא פרחים רעים. מה שאמרת, הרמב"ן אומר. אבל הוא מקשה על עצמו קושיה. מיחזקאל ווליד בן פריץ. בסדר? אז הוא מתרץ, אמת הדבר. כמובן, יחזקאל אמת, וסוד גדול לא אוכל לפרש. הוא לא רוצה לפרש, אבל מפרשי הרמב"ן פירשו לה בסוד הגלגול. כלומר, הנשמות שלנו הם לא נשמות חדשות, הם נשמות משומשות. מדי פעם יש נשמה חדשה בעל העולם, אבל שם טוב, שהוא כזה מופלא. אבל לנו יש נשמות משומשות במצב טוב, אבל הם לא חדשות. אתה בא לעולם עם חבילה. גם מה שאנחנו אומרים, ההורים משפיעים, ויש בחירה חופשית. אבל עד שהבן אדם יש לו בחירה חופשית, ההורים משפיעים הרבה מאוד. הוא ילד קטן. הם יכולים להשפיע רע, יכולים לשגע לו את השכל, להרוס אותו, לרסק אותו לרסיסים. וכשיש לו בחירה חופשית, הוא לגמרי מרוסק, וזה לוקח לו הרבה עבודה לצאת מזה. לצאת מזה, והוא להיות אבא טוב ואמא טובה לילדים שלו. כי אם ההורים שלו ריסקו אותו, הוא ירסק את הילדים שלו באופן לא מודע. כי הוא לא יודע דבר אחר. אבל אפשר לצאת מזה. יש בריאה חופשית. אז אמרנו, התשובה הראשונה אמרנו, יש בריאה חופשית. אחר כך אמרנו שיש עוד גורמים חוץ מן ההורים. עכשיו אנחנו באים לסוד הגלגול. גלגול הכוונה, שאדם שנולד הוא לא חדש. אנחנו לא יודעים כמה פעמים הוא התגלגל. אנחנו לא יודעים למה הוא התגלגל. אנחנו לא יודעים כלום. אנחנו יודעים שהוא לא חדש. ואם בפעם הקודמת הוא היה גנב, הוא נולד עכשיו עם יצר חזק לגנוב. לך יש יצר לגנוב, לך אין יצר לגנוב. למה? נדבק בפעם הקודמת. ולא יש יצר כזה, יצר כזה. כל אחד יש לו יצר אחר. יש יצרים משותפים, כן. יצר לנשים, זה יש לכולם. חוץ ממי שיש לו יצר לגברים, מסכן. אבל 99 פסיק יצר לנשים. גם יצר לאכול, יש לכולם, איזה לשתות מיץ, איזה יש לכולם. אבל אחד יותר, אחד פחות. אחד אוכל, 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 ויצר לכסף, כל אחד אוהב כסף, ונחמד כסף. יש לכעוס, אתה מעצבן אותי. אבל יש גם יצרים שיותר חזקים אצל אדם א', ופחות אצל אדם ב'. וכמובן, אנחנו לא יודעים למה. אנחנו רק יודעים דבר אחד. הרבה פעמים אדם שואל, בשביל מה באתי לעולם? מה ייעודי פה?
יהודך, להיות יהודי, כן, זה כולם. ללכת לצבא, זה כולם. ללכת למכינה, זה כולם. להתחתן, זה כולם. מה הייעוד האישי שלי? זה קל לדעת. להילחם נגד היצר שלך. לא היצר של אחרים. למשל, אני לא מעשן. בחור טוב, אה? לא נכון. מישהו ישן שם, אני כבר משתעל. אני לא אוהב את זה. מה יש לי פה זכויות? אבל אחד שמעשן, והוא יוצא מזה, הוא גיבור, גיבורותיים, הבן אדם הזה. רק 10% ניגשים, ומ-10%, 10% מצליחים, וחלק, רובם חוזרים. הוא הפסיק לעשן. הוא גיבור. אני לא לוקח סמים. זה לא חוכמה, אני אפילו לא יודע מה זה. אבל מי שלקח סמים, והוא הפסיק, מגיע לו מדליה. זה לא קל בכלל, אבל זה אפשרי. אגב, הוא מקבל מדליה. הוא מראה לי, הנה, קיבלתי מטבע יפה, שנה נקי, שנתיים נקי, 3 שנים נקי. זה גיבור, זה. בשביל זה הוא נולד. לכן, אל תתחילו לעשן. יותר קל לא להתחיל מלהפסיק. אל תתחילו עם סמים. יותר קל. אל תתחיל עם הכל. רגע, מה להתחיל? אתה לא נותן להתחיל שום דבר. תתחילו ללמוד גמרא. זה מחלה, מי שמתחיל לא מצליח להפסיק. אז זה זה. אז מה שיש לי יצר חזק, בשביל זה אני פה. זה אומר, לא אומר דברים אחרים, אני אעשה עבירות. לכן ייתכן. הורים צדיקים, צדיקים. והבן שלהם, או הבת, הוא מופיע עם נשמה מאוד בעייתית. מה אשימים ההורים שהם מקבלים נשמה בעייתית? לא! כיוון שהם הורים צדיקים וטובים, אז הם קיבלו אותו. כאילו תגיד, מה אני אשם הרופא? אני עובד בבית החולים, כל היום באים אליי חולים. מה חטאתי? שיבוא אליי בריאים, יותר נעים. אבל בשביל זה אתה רופא. מה נעשה? אז הבן הזה, שנולד עם נטיות קשות מאוד, הוא צריך להגיע אל הורים טובים וצדיקים. הם יצליחו לעזור לו, חלקית, או לא יצליחו, אבל יש סיכוי שיוכלו לעשות משהו. לכן הקדוש ברוך הוא רואה הורים טובים, לוקח נשמה מאוד בעייתית, לופ, מנחית שם. אז אם אתם לא רוצים לקבל נשמות כאלה, אל תהיו הורים טובים, תהיו מגעילים. אנחנו לא אומרים, הקדוש הוא שולח, זה כמו אימוץ. אימוץ. אני מכיר זוג, לא אין להם לילדים, לא יכולה ללדת. אימצו 4 ילדים. אימצו תינוקת משוגעת. לא ידעתי שזה קיים, אבל עובדה, היא נולדה מטורפת. היא אמרה, אני מאמצת אותה. אמרו לה, את מטורפת, אני מאמצת אותה. מה היא עשתה? החזיקה את התינוקת על הגוף, בלי בגדים, 2 שנים, זה הכל. והתינוקת התרפאה מהחיבוק. אני מכיר את התינוקת. עכשיו היא כבר לא תינוקת, כבר בת 50, 40. זה אימא לעניין הזה. לכן, ריבונו של עולם זורק אצל הורים צדיקים.
נשמה קשה, זה לא בטוח שהם יצליחו, כי סך הכל אמרנו יש בחירה חופשית ויש עוד גורמים, אבל יש סיכוי שיצליחו. זה כמו אימוץ כזה. זה הסוד שהרמב"ן לא רוצה לגלות. למה הוא לא רוצה לגלות? אני לא יודע. למה המפרשים שלא רוצים לגלות? לא יודע. ראינו שלושה דברים. בחירה חופשית, השפעות חוץ משפחתיות, וסוד הגלגול, שזה גם השפעה חוץ משפחתית, זה חוץ עולמית. כן, הוא רוצה לשאול. נכון, ברוך השם. אם הוא יתפוס את עצמו בידיים, הכל יהיה טוב. אבל הוא צריך לבוס את עצמו, כי לפעמים הוא לא מודע לתכונות השליליות שיש לו, שהוא ירש מן ההורים, שהם שתלטנים. אז גם הוא שתלטן. ההורים הם שתלטנים. הם חושבים שהם בסדר. השתלטן נותן פקודות וזה. פעם מישהו שאל אותי בטלפון, תראה, הבן שלי, בלה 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 בלה, אמרתי, הוא גדול. הוא בן 18. זה לא ילך איתו בכוח. אתה צריך לרכוש את האמון שלו. הוא אומר, אני יודע. כמה פעמים אמרתי לו, אתה חייב לתת בי אמון, והוא לא רוצה. טוב, הוא לא מבין מה שאני אומר על האבא הזה. הוא לא מבין מה זה אמון. הוא חושב שהוא ילך בכוח. הוא חושב זה טוב. אם ההורים שלך לא דיברו עדין, אתה לא יודע לדבר עדין. אלא אם כן, אתה מתאמץ. אולי אתה לא מודע שאתה מדבר לא עדין. אולי אתה לא מודע שאתה נודניק. אולי אתה לא מודע שאתה דוחף את האף בעניינים של אחרים. לא תמיד אדם מודע. אולי אתה לא מודע שאתה דברן. אולי אתה לא מודע שאתה עלוקה. אולי. לכן, אתה צודק. אדם יכול לתפוס את עצמו, אבל הוא צריך לתפוס את עצמו. צריך להבין שיש פה בעיה. אז אמרנו, שלוש סיבות. אגב, גם סוד הגלגול. אדם יכול להיוולד עם גלגול מאוד קדוש, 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 ולהידרדר פלאץ' עד הרצפה. כגון חנניה בן עזור, שהיה נביא, לא תלמיד מכינה, נביא, ונעשה נביא שקר. כמו יוחנן כהן גדול, שנעשה צדוקי. כמו קין, שנעשה רוצח, וגם עשיו. בכל הוא יכול להידרדר, אבל בלי שהוא פה פתח גבוה גבוה גבוה, ולהפך, אדם יכול להיוולד עם נשמה קטסטרופלית, ובסוף להיות צדיק עליון נשגב. היה אחד שהיה אלים, גם אלים וגם טיפש. אמרו בעם ישראל, טיפש זה. מה זה אלים? הוא אמר, הוא היה שונא רבנים. אמר, אם אני פוגש רב, אני מרסק לו את הגולגולת. מזל שהוא לא פגש. והיה כזה טיפש, לא יודע אפילו לקרוא. ובגיל 40 התחיל לקרוא. ונעשה התלמיד החכם הכי גדול של עם ישראל, רבי עקיבא. אמר, מי ייתן לי תלמיד חכם? ואנשכנו כחמור. אמרו לו, למה חמור? לא כלב. כלב נושך, לא שובר עצמות. חמור שובר עצמות.
הנס הוא אשתו. ראתה אותו במצב הזה. חדרה בפנים. ראתה שבפנים הוא טוב. והתחתנה איתו. את רוצה להתחתן? אתה רוצה להתחתן איתי? כן. לך ללמוד במכינה. הלך ללמוד במכינה, אחר כך ישיבה גבוהה, וזה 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 וזה. אמר, בסדר, בשבילך אני מוכן. סיפור אהבה זה, אה? לא, סתם סיפור. הוא בא מרחוק. מאוד רחוק. יש אנשים, אבא שלו היה נאצי, נאצי, והוא חזר בתשובה והתגייר ונעשה רב, אני מכיר. פעם אחת, הרבה פעמים הלכתי לבקר חברים בבית החולים הצרפתי, יודעים איפה, מול השער החדש נוטרדאם דה פרנס. יש שם אחיות גרמניות. אחת אמרה, אבא שלי היה נאצי, היה אס-אס. אני אקדיש כל החיים שלי לתקן את זה ולעזור לאנשים פה בבית החולים. אז זה יכול להיות. רק אם אדם, הגלגול שלו קשה, אז הוא צריך להתגבר. יש לו לישראל שאומרו, אני אכזרי. הוא לא מתנהג באכזריות, אבל אני צריך להילחם לא להיות אכזרי. הוא כולו מחמדי ומתאה, כולם אוהבים אותו. אבל אומר, אני בפנים, אכזרי. לוחם. כן, מי רצה לשאול? הוא לא אכזרי. הרב אמר שנשמות נמצאות בגוף הזה, נמוכות להורים צדיקים, על מנת שאולי יהיה איזה סיכוי שנציל אותם. ולהפוך, שאנשים גדולים שנולדו לרשעים, כמו רבקה שנולדה לבית אוהל. כן. איך היא... בסוף, רואים שכל העניין של הבחירה בריבה מתוך המידות שלה. לגדול אצל בטואל, שהיה כל מה שהוא עושה עם הבטואלות, וזה זה... יש שלוש תשובות. הבחירה החופשית. השפעות אחרות. הלכה לשיעורים של אנשים צדיקים. היו אנשים צדיקים. הלכה לשיעורים. ברחה מן הבית. או גלגול של נשמה גדולה. והיא בת של בטואל, שהוא בן. זה השושלת מאדם הראשון. בשושלת מאדם הראשון יש אנשים גדולים, נוח, שם ועוד, נביאים. לפעמים הירושה הנשמתית טק טק מדלגת דורות. שהנכד הוא לא כמו אבא, אלא כמו הסבא. הוא כמו הסבא רבא. חזקיהו המלך היה חולה. בא ישעיה הנביא, אמר לו, בא לניחום לביקור חולים, אמר לו, אתה תמות ולא תחיה. אני מזהיר אותך. למה? כי לא התחתנת. אמר, בשביל מה להתחתן? ראיתי ברוח הקודש שהבן שלי יהיה רשע. אז בשביל להתחתן? אמר לו ישעיהו, זה לא הנושא שלך. אתה חייב להתחתן, תתחתן. אוקיי, אני מתחתן. אני יכול להתחתן עם הבת שלך? כן. התחתן עם ביתו. נולד להם בן רשע. שהרג את הסבא שלו אפילו. אחז. אבל הנכד יושיעהו
היה צדיק עליון. מבינים? אבל הבן, הוא ראה באורח הקודש שלו בן רשע, ובאמת היה רשע. רשע גדול מאוד. אז הוא צדק. לא. הנכד היה צדיק. יאשיהו. אז יכול להיות שרבקה, לפעמים, הירושה הרוחנית, דינג, דינג, היא מדלקת דורות. אבל הייתה לה בחירה חופשית. היא הייתה חזקה מאוד, רבקה. הרי הוריו לא רצו שהיא תתרתן עם יצחק אבינו. היא אמרה, אמרו, את תלכי הרי שזה? היא אמרה, אני הולכת נגד רצונכם ושלא בטובתכם. אל תעשו לי שריטה רגשית. תגיד, אם את מתחתנת איתו, אנחנו מתעלפים ולאבא יש מחלה, אני מצפצפת עליכם. אני מתחתנת איתו. הייתה מאוד חזקה. גם רחל ולאה נולדו במשפחה של רשעים. יהושע בן נון, הוא לא נולד במשפחה של רשעים, אבל ולא של צדיקים, לא יודעים מי היה נון. אבל הוא נעשה התלמיד החכם הכי גדול של כל עם ישראל. איך הוא עשה את זה? פשוט מאוד. כיסא. ישב 40 שנה, לא הכיסא, על הרצפה, לא משנה, מול משה רבינו. ונעשה תלמיד חכם גדול. זה הכל. כיסא. אתה רוצה להיות תלמיד חכם גדול? כיסא. ושם מוכשרים וזה, וזה. ביידיש קוראים לזה זיץ פלייש. זיץ זה לשבת, פלייש בשר. בשר ישיבה. פה זה רך, נכון? כך אפשר לשבת וזה לא כואב. לא צריך קרית, יש קרית מובנית. פעם מישהו שאל, ככה אחי סיפר לי, את אמא שלי, איך יש לך שני בנים ושניהם לומדים תורה ויודעות תורה? זה בזכותך? לא. זץ פלייש. יושבים ולומדים, זה הכל. כל המקצוע הזה לא ככה. לא כל אחד מוכשר להיות רופא, או סנלר, או דופק מסמירים על היד, בסדר. אבל תורה, ללמוד תורה, וזה, זה בחירה חופשית. וגם להיות צדיק זה בחירה חופשית. המוסלמים לא, לא כולם אומרים ככה. רוב המוסלמים לא אומרים ככה. הם אומרים, הכל מהשם מן השמיים. מכתוב משמיים, מכתוב. מכתוב מהשמיים. אם אתה עושה דק, או רשע. אז תוצאה, כמובן, הם רשעים. אז יש שני חלקים. הרמב"ם מביא מורה נבוכים. השריה והמועתזל. השריה, שזה הזרם המרכזי, אין בחירה חופשית. המועתזל, שזה זרם קטן, יש בחירה חופשית. וגם אצל הנוצרים. יש הרבה ויכוחים. יש אומרים, אין בחירה חופשית. אז אם אין בחירה חופשית, מה אני אשם? אותו האיש מציל אותך. תודה. אתה חמוד. או, ג'יזוס, תודה. זה באמת חמוד, מציל. מטורפים, הקיצור. ואנחנו אומרים, יש אדם בחירה חופשית. מה שהוא עושה, לא מדבר ילד קטן, בן 5. לא מדבר משוגע. אדם רגיל, יש לו בחירה חופשית. תראה, אתה אומר בחירה חופשית, אבל אני רגיל לשתות אלכוהול ואני לא יכול להפסיק. אתה יכול. אתה לא רוצה. אל תספר סיפורים. אתה יכול. אבל זה קשה. קשה, קשה. זה קשה, אבל מעניין. זה
הצלם אלוקים של האדם, אומר הרמב״ם מורה נבוכים, זה הבחירה החופשית. בזה אדם דומה לקדוש ברוך הוא. לשולחן אין בחירה חופשית, לפי אין בחירה חופשית, למלאכים בחירה חופשית. רק שניים יש להם בחירה חופשית. ריבונו של עולם ואדם. ובצלם אלוקים יש לו בחירה. עושה מה שהוא רוצה. וניסיתי ונפלתי. נעשה עוד פעם. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. עד שבסוף תצליח. זה מתנה שאי אפשר לתאר. גם גוי יש לו בחירה חופשית. לא רק יהודים. רק משוגע. וגם לא כל משוגע הוא משוגע לגמרי. הוא עושה את עצמו משוגע, ככה הוא מרשה לעצמו דברים. זה לא כמזה פשוט. ערבים, אני מג'נון, עזור. גם אני מג'נון, בסדר? אני מפחד ממך. אם הנשמה שמופיעה אצל האדם, אחר כך מתגלגלת הלאה, אתה נידון על פי מעשיו, ובעצם הנשמה שלו ממשיכה הלאה להתגלגל אצל אחרים. אז אחרי שהוא נידון, הוא נידון בלי נשמתו, הנשמה ממשיכה הלאה. הנשמה שלו לא מתגלגלת אצל אחרים. נשמתו זה הוא. נשמתו מקבלת דירה, גוף. פעם נשמתו בגוף הזה, פעם בגוף הזה. אבל איפה אני? אני זה הנשמה. אני לא גוף, אני נשמה. כמו שאחד אומר לשני, בוא נשמה, אתה רוצה שחת? אני נשמה. אני גר בגוף. אני צריך לגור בשום מקום. אני גר בגוף. אני נשמה בתוך גוף, בסדר? לפי מה שהרב הסביר, הנשמה הזאת כבר פגשה כבר הרבה אנשים. הנשמה, מה זה פגשה אנשים? הנשמה קיבלה פעם גוף כזה, פעם גוף כזה. פעם אני גר באוהל הזה בצהל, פעם אני גר באוהל אחר, פעם אני בבסיס הזה, פעם אני בבסיס הזה. מגלגלים אותי, גלגול, מבסיס לבסיס. מתפקיד לתפקיד. עכשיו אתה שין ג' עכשיו אתה במערב. בסדר, מה שאומרים לי, אני עושה. זה אני. השאלה היא אחרת. מה עם אשתי? זה כבר שאלה. גם היא מתגלגלת. ואני מתחתן עם אותה. זה כבר שאלות מעניינות. אבל זה אני. אני זה הנשמה שלי. זה לא הגוף. גוף, יאי גוף, מה ימה. זה היה משהו, זה הגוף. אז כשהיא לא מגולגלת, כאדם נידון, אז נידון על דברים שהוא אפילו לא מכיר, שהיו לפני בכלל שהוא נולד בעצמו. מה זה לפני שהוא נולד? זה הוא. אדם נולד. הוא מת, הוא נידון. גמרת להיות נידון? כן. עכשיו, כיוון שפספסת 1, 2, 3, אנחנו נותנים לך מועד בית. סע. עושה מועד בית. נידון על מועד בית. השתפרת. הנה, זה ציון. טוב, אתה נידון. אמרת אני עוד נידון? כן. ניתן לך מועד ג' משתפר ממועד למועד. מקווים שמשתפר. הוא גם יכול להידרדר. אתה יכול לקבל במועד א' לבגרות. 9 או 8 רוצה לשפר, מקבל 6, הכל יכול להיות, יש ברירה חופשית. זה אותו בן אדם, הוא נידון. אתה שואל האם אדם יכול להיות נידון על עבירות בגלגול הקודם. למה לא? למה לא? למה הבן אדם הזה, הבחור טוב, הוא כזה צדיק ופתאום הוא חולה? בגלגול הקודם, הוא עשה דבר חמור. זה הוא. היהודים אמרו, היו גזרות תח ותת. נרצחו יהודים בפולניה על ידי הקוזאקים ומאות אלפים בצורה אכזרית מאוד. אמרו החכמים, זה גלגול
של אלה שעבדו עבודה זרה בזמן בית ראשון. לקח זמן. יכול להיות. אומרים בלילה בתפילה, לא יענה שום דבר שחטא כנגדי. אין בגלגול זה, אין גלגול אחר, נכון? זה בקרי שמה. אחד עשה לי צרות בגלגול הקודם, מוכל לך. בגלגול הזה, גם מוכל לך. אתה יודע שהלוויתי לך 10 שקלים בגלגול הקודם, תביא. טוב, כך, זה יותר ביטחון. אחרי שהנשמה נידונה, אז היא מתארת כאילו שהיא יורדת חדשה חזרה לי? כן, כן, נכון, היא יורדת. אז למה יש... היא לא חדשה, אנחנו לא נשמות חדשות. לא, היא מזוכחת. היא מזוכחת, אבל רוצים... שתקבל ציון יותר טוב לבקרות. אז אתן לך עוד מועד. אז למה יורדות, למה הרב אמר שיורדות נשמות שהן לא טובות? הרי הנשמה כבר עוברת את הזיכרון. אבל היא לא, אבל היא לא... הבן אדם הזה הוא לא קיבל 10 לבקרות, אז הוא לא קיבל, מה נעשה? זה לא אפשר... תן לי במתנה 10. אני נותן לך במתנה. אז לכן, נותנים... 3-4 פעמים יפעל אלוהים עם גבר. ריבונו שלם ירוצה שכולם יהיו צדיקים מופלגים. לא שטוב, נו, זה. עשית עבירות, הלכת לבית הסוהר, אחרי חצי שנה, מן לבית הסוהר, אתה משוחרר בהצלחה. אבל אתה עוד לא בן אדם. אתה משוחרר מבית סוהר. עכשיו מה תעשה? שלום, אפשר לקבל אצלכם עבודה? תביא תעודות שלך. היית בבית הסוהר, אז בעצם אנחנו לא צריכים. אז מה, מה? אתה צריך לבנות את החיים שלך. אני יודע, בבחורה, מה עשית עד עכשיו? אני רוצה להתחתן, להתחכם. מה עשית עכשיו? הייתי בבית הסוהר. טוב, אני אחשוב, שלום, אני יודע. אז מה, בסדר. עכשיו אני כבר לא חייב בית סוהר. אני בחור טוב. אבל אני צריך לבנות את החיים שלי. לא בניתי בבית הסוהר. אז נסדר לך, אומר מנהל בית הסוהר, תוכנית שיקום. אתה תלמד מקצוע, נשלב אותך, נכיר לך בחורה, שגם היית בבית הסוהר. וזה, תגיד ידי, הכל יהיה בסדר. וזה שעשית תשובה, זה עוד לא הופך אותך למדרגה עליונה של דבקות אלוקית. כן. כשאדם רואה את המידות שלו בעולם הזה, נגיד בגלגול הבא שלו, מגיע כמה מידות שהוא תיקן? ודאי. מה שהוא תיקן, מתוקן. כמובן, הוא עלול לאבד. אבל הוא בא כדי לתקן עוד יותר טוב, עוד יותר טוב, עוד יותר טוב. הנשמה יהודית. תראה נפלה ליהודי? אתה שואל אם נשמה של יהודי יורדת ביהודי? כן. על פי רוב, אבל לפעמים לא. כי הבן אדם הזה, הוא התנהג כמו גוי, אז נשים אותך אצל גוי, את הנשמה, אתה תבין מה זה גוי. אוקיי? כמו היה בן אדם שהתנהג בצורה חזירית. המלך לקח אותו, סגר אותו בדיר חזירים וישאר אותו שם. שתבין מה זה חזיר, אוקיי? והפילוסוף הזה אמר שטויות. המלך לקח אזיקים, אזק אותו למשוגע, שומר שטויות כל היום ושומר שטויות כל היום. זה עונש שלך. יכול להיות. יכול להיות אדם מתנהג כמו חזיר, ריבונו שלום לוקח נשמתו, מכניס אותה לתוך חזיר. עכשיו אתה תבין מה זה חזיר, אוקיי? הוא שבוי בתוך חזיר. או בתוך מים לשתות. לכן הלאה. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות, זה נקרא גלגול לדעת חם. דומם, צומח, חי, מדבר. אשת לוט, גלופס. התגלגלה לנציב מלח. לא נעים.
אבל בוודאי שאנחנו לא יודעים. אנחנו מדברים על דברים פשוטים. מה שהרמב"ן אומר. הבן הזה הוא בעייתי בגלל עבירות שהוא עשה בפעם הקודמת. זהו. ולא בגלל ההורים. ההורים עשו כמיטב יכולתם, אבל הם לא יכולים לעשות ניסים. ויכול להיות שאם הם לא היו עושים כמיטב יכולתם, הוא היה פי שניים גרוע מזה. פי שלוש גרוע. גם יכול להיות. כי הם לא יכולים לומר, מה, סתם. סתם התרחתו לשווא. אף פעם לא לשווא. אף פעם. אגב, כתבתי על זה ספר. יחס לבנים ובנות המתרחקים מהתורה על פי מרן הרב קוק. במרחקים תזכורים. זה הנושא של הספר הזה. לפי הרב קוק. בסוף יש גם כמה דברים שהוספתי. הוא נראה גדול בגלל 170 עמודים, כי זה אותיות גדולות עם מרווחים. אז יש פה שש אגרות של הרב קוק על אבא שהיה צדיק גדול והבן שלו הלך לכיוונים אחרים. ספר יפה מאוד. מחכים תסתום. אבל שם לא מדובר על גלגול נשמה. כי הרמב"ן אמר שזה סוד. אז זה סוד. אני היום דיברתי על גלגול נשמה? לא. מישהו דיבר? לא. שמעתם? לא. כן, שלוש סיבות אמרנו, בחירה חופשית, גורמים חוץ, גורמים פנים, גלגול. למה זה סוד כל הגלגולים? כי אין לזה נפקא מינה. אתה לא יכול לדעת ממי, אתה לא יכול לדעת ממה. זה לא מוסיף לך כלום, לעבודת השם. יש לך יצר הרע, תתגבר, יש לך יצר הטוב, תגדיל אותו. מה זה משנה, גלגול? אדם יש לו צרות. ספר יוב, מסכן, צדיק, יש לו צרות. רמב"ן, ספר יוב. גם בהקדמה, גם בפרק ל"ג. בגלגול הקודם היה רשע. עכשיו הוא משלם. אז למה לא משלמים באותו הזמן? זה כולם מבינים. אם כל פעם שתעשה עבירה, תחטוף מכות, אז לא תעשה יותר עבירות. אבל זה לא עבודת השם, זה מסחר. אם כל פעם שתיתן צדקה 100 שקל, תמצא בכיס 1,000 שקל, אתה תהיה נדיב גדול. אבל זה לא נדיבות, זה עסקים. אם כל פעם שתדבר לשון הרע, אלא חפצאים בלשון, לא תדבר לשון הרע. אבל זה לא שמירת הלשון, זה בריאות. לכן הקדוש ברוך הוא לפעמים, לא, אתה מתנהג רע, אתה מקבל עונש. מתנהג טוב, מקבל עונש. וכן הלאה. טורף את הקלפים, צדיק ברוך לא, רשע וטוב לא, כדי לעזור לבחירה החופשית. אז יוב, אומר הרמב"ן, פעם הקודמת, הוא חטא. מה, מי? לא יודע. קין הרג את הבל. ומה קרה לקין? שום דבר. אלא יום, אבל הבל התגלגל במשה רבינו. יום אחד משה רבינו פגש מצרי.
ואמר למצרי, אנחנו מכירים, אה? שלף אקדח, חיסל אותו. הבנתם? אנחנו ידידים מזמן, אה? אמר המצרי, לא, זה לא, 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 לא. זה כן, זה כן. לא, זה אתה טועה בבן אדם, אני לא טועה בשום בן אדם. אם אני טועה, שהאקדח יהיה לו מעצור. אתה רואה? זה סופו של כל ברנש. כל פושע נענש. לא לדאוג. אבל להתגלגל במשה רבנו, יכול להיות מצב שהגלגול לא יהיה כעודש, אלא כשכר, להשאיר... כן, ודאי, אמרנו. לשפר ציונים לבגרות. לבגרות, ואחר כך לומד להיות דוקטור, פרופסור, לא יודע מה. בוודאי. אבל אנחנו לא יודעים כל הדברים האלה. זה סודות, אף אחד לא יודע מי מה. חלמתי בחלום שאני גלגול של נפוליאון. כן, אכלת יותר מדי נקניק אותו יום. תרגע. אנחנו לא יודעים. אבל הרמב"ן אומר זה סוד. אז הסברתי מה הסוד. אני הסברתי. מפרשי הרמב"ן. טוב, שיהיה לכם גלגול נעים. אדם